הזכרתי את זוזיק כשלמדנו בגימנסיה הרצליה. כשגמרנו את הגימנסיה ב-46, בסוף 46, רצינו כולנו להמשיך ללמוד, והייתה לנו ברירה ללכת ללימודים, או לנסוע לחוץ לארץ וללמוד כמו שכמה מחברינו עשו, או להתגייס לשנת שירות בנטרות, או ללכת להתגייס לפלמ"ח. וזו הברירה שזוזיק וכמה מהחברים שלו שנמצאים פה עשינו ביחד, והלכנו והתגייסנו לפלמ"ח. היינו בפלוגה א' בעמק יזרעאל, כשנה התאמנו שם לקראת מה שידענו שצפוי ומחכה לנו. בכ"ט בנובמבר היינו בדרכנו, זוזיק ואנוכי, למעלה החמישה, להצטרף למחלקה הזו פה במעלה החמישה. כשכל היישוב בארץ שמח וצהל ורקד, ידענו שאנחנו הולכים לעשות דברים יותר קשים. המחלקה שהגענו אליה פה הייתה חדשה בשבילנו, אבל היה קל מאוד להיקלט בה. יושבים פה כמה מהבחורים הנחמדים מאותה תקופה, שגם היום הם עדיין נחמדים, והיה קל מאוד להיקלט איתם. אותם הבחורים יצאו, כמחצית הל"ה יצאו מהבחורים האלה, ואותם הבחורים שיחזיקו פה את הדרך לירושלים פתוחה מנובמבר עד לפחות עד ההפוגה הראשונה. אחר כך כבר במרץ, אפריל, התחילו להיווצר פה גדודים וחטיבות, אבל עד פברואר 47-48 היינו פה מחלקה אחת שישבה במעלה החמישה, קריית ענבים, והמחלקה הזו נטלה את כל המשימות של אבטחת הדרך לירושלים. היינו יוצאים ממעלה החמישה כ-10 קילומטר ברגל, היינו יוצאים בלילה, בחושך, כדי שהאנגלים לא יראו אותנו ולא יאסרו אותנו בגלל זה שאנחנו נושאים נשק. הנשק הגדול שהיה לנו היה סטנים וכמה רובים, אנגלים מסכנים ישנים. עם הנשק הזה היינו באים, תופסים פה, על הגבעות האלה, תופסים עמדות ומונעים מערבים ששרצו פה בכל הסביבה לעשות ככל העולה על רוחם, ומונעים מהם להסתובב בחופשיות ולחסום את הכביש. כבר בפעם הראשונה שהגענו פה לגבעה הזו, נתקלנו בערבי מזוין, שגם הוא הופתע וגם אנחנו הופתענו. האמצעים, כפי שאמרתי, שעמדו לרשותנו היו באמת מסכנים. היום לכל חייל יש סלקום שיכול להתקשר הביתה, להגיד לאימא שלו מה קורה. לנו היה לנו גם כן מערכת קשר, הייתה לנו יונה. ובאחד הפעמים אפילו השתמשנו בה, והשתמשנו פה ביונה, כדי לשלוח הודעה למעלה החמישה, שאנחנו פה נתקלנו בערבים, ושיכול להיות לנו פה בעיות. לא, גם לא כל כך רצינו להודיע להורים מה שאנחנו עושים. אני זוכר שפעם אחת שנסענו מבית השיטה לירושלים עם משאית שהובילה חלב וירקות, זוזיק ואני ירדנו מהמשאית, ואיזה שוטרים בריטים, שוטרי חרש בריטים, עצרו אותנו, כדי שהם הבינו שאנחנו המלווים של המשאיות האלה. פתאום אני רואה את זוזיק מסתתר, אני לא מבין אותי מה הוא רואה, הוא מראה לי ש... אבא שלו, עזז, מסתובב שם ברחוב, שלא יראה אותו, שהבריטים עצרו אותו. אז הוא הסתתר שלא ידעו, שההורים לא ידעו שהוא נעצר ושהוא עוסק בכל מיני דברים כאלה. סיפרנו בבית שאנחנו נמצאים פה בהכשרה, עובדים בקיבוץ, אני יודע, כל מיני סיפורים מהסוג הזה. זה היה ב-47, כשכל היישוב לא ידע שמלחמת השחרור בעיצומה. אז עם האנשים האלה שנמצאים פה, גם כן, גם היום, מספיק טלפון אחד קטן שמרימים, וכבר כולם נמצאים פה, כל אלה שמקבלים את ההודעה באים לשמוח. אני חושב שכששמעתי ממר יאסה שהולכים לקרוא פה חורש על שמו של זוזיק, אז חשבתי זה הדבר הטוב ביותר שאפשר היה לעשות לשמו של זוזיק. וזה גם, אני חושב שכל אלה שהיו פה יחד איתו באותה תקופה רואים כעצמם כחלק מה... הכבוד הזה שניתן להם לקבל את החורשה הזו על שמם, ואכן אנחנו נרגיש את עצמנו כמו אלה שהחורשה היא גם על שמנו ועל שם זוזיק חברנו. יהי זכרו ברוך.